בשנה האחרונה לחייו הזדקן סורמל לו מאוד. היה יושב שעות ארוכות בחלון ביתו ומסתכל ברחוב ובאנשים שעוברים למטה. כחודש ימים לפני מותו אמר מישהו שהוא בן 80. החלטנו אז לעשות לו מסיבת יום הולדת. אגב, זה מתאים לך מאוד, משקפיים. על הכיפה. אתה אומר לה מיל זולד. אם כן, השם האמיתי שלו הוא אברהם ג'אנאשווילי, ומקור הכינוי שלו בארץ מולדתו סורה, שאנחנו ודאי זוכרים כולם מלימודי בתי הספר, סורה ופומפדיטה, אחות לפומפדיטה, שממנה אברהם הגיע ארצה ברגל כשהיה בן 14. סיפורים רבים ונפלאים שמעתי מפי ולמדתי מהם על תרבותה של יהדות ספרד ומנהגיה, יותר משלמדתי מכל הספרים של בורלה, סיפוריו של יצחק נבון, נשיאנו, ושירי הלדינו של אליהו הכהן אסף ויורם גאון וזמרים אחרים ביצעו. סורמלו, רבותיי, הוא המספר הטוב ביותר שפגשתי בחיי. כושר הבחנתו, תבונתו, פיקחותו, גבורתו, אצילותו וכישרונו כמספר וכמחבר סיפורים משתקפים בכל אחד מסיפוריו. סורמלו הוא צירוף יחיד במינו של טיל אוילנשפיגל, נאסר א-דין וברון פון מינכאוזן, שאת שמותיהם אולי הוא לא שמע אפילו. אין לי ספק שסיפוריו וחייו עשירי העלילות היו יכולים לשמש בידי סופר קשוב ומוכשר ממני חומר עשיר לרומן. היום הייתי אצלו בבית, אמרתי לו, אברהם, אתה יודע מה? בינינו לבין עצמנו אני יודע שאתה ככה עושה מכולנו צחוק. יושב בחלון, מסתכל באנשים שעוברים ומעמיד פנים שאתה לא זוכר, שאנחנו כאן נהיה קצת במתח, נבוא לבקר וזה. אז הוא אמר לי, אתה יודע מה? בוא נתחלף, תשב אתה בחלון. מה שמראה שהבן אדם לא שכח דבר. שום דבר. לא, אמרת שאברהם יושב בחלון באחד הביקורים שלי אצלו. ראיתי אותו יושב ליד החלון, מסתכל ככה על הרחוב בנחלת שיבה. ואני שואל אותו, טוב, מה אתה עושה? מה זה פה? הוא אומר, כלום, יושב לבד ליד החלון. לפעמים נמאס לי, אין לי חשק לאכול לבד. אז אני מסתכל, עובר פה אחד, כל יום בצהריים, עובר אחד מסכן, אין לו גרוש על הנשמה, אין לו מה לאכול. אני דופק לו בחלון, דפקתי לו בחלון, אמר, בוא תעלה. אני, כן, אני עולה למעלה. אמר, בוא תשב, תאכל איתי. יושב, עוברת ככה שעה בסיפורים וכך הלאה. למחרת, אותו הדבר, הוא לא רוצה לאכול לבד. עובר זה העני המסכן הזה, הוא אומר לו, בוא תעלה למעלה לאכול. הוא אומר לו, 5 לירות. לא, זאת אומרת, היופי בסיפורים של אברהם זה א', אני חושב אותו אולי באמת לאחד המספרים הגדולים ביותר שאני שמעתי, מפני שיש לו סלקציה בלתי רגילה. הוא בוחר את הסיפורים ומה שהוא מספר זה פתאום מגלה לך איזשהו אמת עמוקה על אופיים של אנשים, על אווירה, על זמן, על מקום. ותנסה כאילו להסביר, לנסות להסביר לו מה הוא אמר, זה מסתכל עליך כמו על משוגע. זה בא לו באופן הטבעי ביותר. מי שהכיר לי אותו, בולי. ישנו? איננו. אללה ירחם. אללה ירחם. בולי. עכשיו... בולי, בולי זה האיש שממנו שמעתי בפעם הראשונה את המשפט, הוא אומר, אמא שלי מבוגרת... לא, היא הייתה בת 80. כן, אז אמא... אז הייתה מסיבה, ביום שישי היינו עושים פרעות בשנות ה-50 מסיבה, שעה 9, בולי אומר, אני צריך ללכת. למה? הוא אומר, לא נעים, אמא שלי מבוגרת. לא רוצה להשאיר אותה לבד. מסכנה היה מסכנה. עכשיו, הם היו חברים שניהם. ובולי היה בפלמה. היה להם חבר לשניהם, אני לא זוכר מה שמו, פה ירושלמי, לא ירושלמי, שבמלחמת השחרור הוא נפצע. ונדמה לי קטעו לו רגל. נו זה גנדי, סטלינגרד. הוא היה שיכור כרוני ומתגרד, היה לו אקזמה. אז הם נתנו לו שניהם דם, בולי וסרמלו. הוא אומר, וואלה, מזה השיכרות ומזה האקזמה. מהדם שלו. לא, רגע, אני נזכרתי בסטלינגרד. סטלינגרד מת שנים לבקר ברוסיה.
אתה יודע. הוא חלם על זה, הוא בא לו משהו, יום אחד. אז אברהם אומר לו, מה אתה תיסע לרוסיה? אתה אין לך רגל, כמוך יש עוד 4 מיליון שם. אף אחד לא ישים לב. סורמלו מספר שגנדי נפצע וקטעו לו רגל, אז סורמלו התבקש לתרום לו דם. אז הם שכבו מיטה על יד מיטה, חיברו את היד של סורמלו עם צינור ליד של גנדי. וככה הולך אצלו. ואדם זורם. סורמלו אומר, אדם זורם, הוא מתעורר, אני מתעלף. מספרים שאברהם פעם בא לקוקיה, וקוקיה היה קמצן ידוע. וקוקיה ישב ושיחק קלפים עם מישהו. ניגש אליו אברהם אל האוזן בצד ימין ואמר לו, אדון קוקיה, אפשר לקבל אולי 10 גרוש לעשות שבת? אמר לו, אני לא שומע טוב, תעבור לאוזן השנייה. בא אברהם לאוזן השנייה, אמר לו, אדון קוקיה, אולי אפשר לקבל 20 גרוש לעשות שבת? אמר לו, תחזור לאוזן ההיא. אתה יושב בשקט הלאה? לא, אצל הערבים, בחתונות, כשמתחילים לרוץ עם הסוסות, אומרים, אול משואר לקודש. קודם, הסיבובים הראשונים זה לסוסות העבודה. אך כך באים עזיין. וואלה, יופי. הוא רוצה לעייף אותנו. היום מדברים שפה שאולי עכשיו עם השלום שבא עלינו לטובה, אולי הוא יתחדש. הייתי קורא לזה ערברית, עברית וערבית משתמשים בערבוביה שאתה לא יודע מאיפה יוצא, אלא אם כן אתה דובר עברית וערבית שהיום אומרים וואלה מה אגיד לך, השתרלנו כל השבוע כן? ביום הג'ומה החלטנו לבלות קצת, אחדנו את האוטובוס, נזלנו העירה, הכנסנו לאיזה מטעם קטן כן? אכלנו, שרבנו עד פה אחר כך הלכנו לקולנוע, שתרנו כרטיסים, דחלנו בהפסקה עוד פעם, טלענו החוצה שרבנו איזה מיץ אחר כך, אחרי הסרט, רג'ענו הביתה תעבנים, אבל מבסוטים כך היו מדברים טבריה היה יותר משוכלל, למה? בטבריה היו ספרדים, היו ספרדים שהיו מדברים צרפתית, אנגלית, ואז למשל דבר טיפוסי, היו אומר, אחד היה אומר לאשתו, היה אומר לג'ורג'ט, וברי לפנטרה, חלי יחוש של איר. עכשיו, וברי לפנטרה זה צרפתי לי, חלי יחוש זה ערבית אל איר, האוויר. אבל זה כלום, הכי מעניין היה אשכנזים שדיברו. והרי אצלנו היה יהודי ששמו רב זיידל. אפשר לבקש שם שקט? קח שקט. רב זיידל היה יהודי למדן שבא מחוץ לארץ, אבל במשך השנים למד ערבית, ועם הפועל שלו, עם החרט, היה לו חרט שהיה שמו מפזי. אז הוא קרא לו מפואדי. הוא היה מדבר איתו ערבית לפי הניגון של הגמרא. אמר לו, אסמע יא מפואדי. איזה איכנה בוקרה מנרוך על טבריה ומנג'יב אל ערביה ומנחות את תמך מן ערביה. מדי פעם היינו נוסעים יחד לתל אביב. פעם נסענו, היה לי איזה אוטו אוסטין, ובדרך יצאנו רק מירושלים, אספנו איזשהו טרמפיסט חייל. בדרך סתם כדי להעביר את הזמן, אני מתחיל להשתעשע עם אברהם ואני שואל אותו, תגיד, אברהם, כמה אתה מרוויח מקולוניה? הוא ישר נכנס למשחק, אין שום בעיות. לא, תראה, תלוי איזה אונייה גדולה, אונייה קטנה, אבל בממוצע אני עושה איזה 500,000, אז היה הרבה מאוד כסף, 500,000 לירות על קולוניה. אני אומר לו, כל הכבוד, 500,000 לירות. מה זה 500,000 לירות? אתה יודע כמה נסיעות יש לי, תל אביב, ירושלים, תל אביב, ירושלים. רק למשרד מסחר ותעשייה לחתום על תעודות, העיקר החייל מאחורנית כבר העמיד את האוזניים. הוא שומע את הסיפורים האלה ופתאום אנחנו שומעים מהמושב האחורי אומר ואני עוד לא יודע איפה אני ישן הלילה. העיקר אברהם מסתכל עליי כבר בזעם, הוא אומר תראה לאן נכנס טובי ומוציא את הארנק שלו, מוציא 5 לירות, אומר תיקח 5 לירות, תמצא לך מקום לישון, והחייל עושה את עצמו, הוא לא רוצה, לא רוצה, בסוף הוא השתכנע לקחת 5 לירות והבטיח להחזיר לסורמלו. כשהוא מספר את הסיפור הזה, אין פה הסיום הזה של הסיפור.
הוא אומר, אני ראיתי שנפלתי בבוץ פה עם הסיפורים שלי, והחייל אין לו איפה לישון. הוצאתי את הארנק של דן ונתתי לו חמש. לא? זה ג'נטלמן אמיתי. אני לא רוצה לסכסך בין דן ואברהם. אבל... אתם לא תאמינו לי, תשאלו אותו. ההוא היום, דן עשה ויצ'רינקה, ארוחת ערב כשהוא היה עוד בעל הבית, בעל בעמיו. היינו שמה, אכלנו מה שאכלנו, סורומלו לוקח אותי הצידה, אומר לי, תשמע, זה אפילו לא עשה לי גרפצה אוכל הזה. בואו נלך ליפו. אני אומר לו, יא הבבא כבר השעה שתיים, הוא אומר, עכשיו מתחילה יפו. באנו לשם, נכנסנו לאיזה סטקיה, שם היה תלוי שור על שני בבים. הוא התלבש על השור הזה דווקא מלמטה. והתחיל, תיתן לי חצי קילו מפה. שם על האש. גמרנו, תיתן חצי קילו מפה. השור הזה היה לו בסים או לא היה לו בסים? הוא היה לו בסים. תוציאו אותם מהמקרר, תשימו אותם. שם על האש. זה היה חולה או בריא? בריא, בריא. אז תיתן את הכבד שלו. בקצר, בשעה חמש ככה, לקחתי אותו אל הבית של שלום. בדרך הוא אומר לי, תלמד. מה הבן אדם בסך הכל? גרעין פה, גרעין שם, כמו ציפור, סבח. גמר את חצי השור, הוא גמר. אברהם, פעם ישבתי איתו, עבר אחד, ביקש נדבה. אברהם שם, הוציא מהכיס שילינג, שם לו את השילינג. אחר כך הוא אומר לי, וואלה, הקבצנים האלה, זה אנשים מסוכנים. ומה יש? אומר, היה קבצן אחד פה, נכנס, היה פה חנות מקולת כזה טורקי, היה מוכר חלווה, בוטנים, כל מיני. ואומר, נדבה, נדבה, נתן לו בעל החנות, גרוש, שם לו גרוש. אומר לו הקבצן, תביא החלווה בגרוש. הוא שוקל לו בחלווה בגרוש, כמו לכל אחד. הוא מסתכל לו, לבדת לרצוח אנשים בשביל גרוש, תשים עוד חתיכה. כל פעם כשהיה אומר אבא שלי, אז מפני הכבוד, אבל לא היה קם אף פעם, כי הוא אומר אבא שלי. כן. אבא שלי. קוראים קצת. אז תמיד כשהיו מזכירים מישהו, אבל... אצל הערבים, כשהם רוצים לעשות כבוד, אז אומר לו, כאן סחבק, עובר מישהו ברחוב, אומר לו מרחמה. סלאם עליכם. אז אומר לו, כאן סחבק עזיז. גום לו, גום את נוסטיז. אם חברך חביב עליך, קום לו לפחות על חצי תחת. אם חברך גורם לך נחת, קום בשבילו חצי תחת. אפשר לחבר אתם גם מנגינה שם. היה צובט, באהבה, מכבוד לאישה, היה נותן כבוד לנשים, היה צובט אותה. אז הלכה אישה, צבט אותה, אמר, אקרוטה, אנדה קורסטה. אני ממזרה לובשת מכוך. קלקלה לו את הצביטה. היא לא בסדר. קולנוע רקס, וואלה, פעם נכנסתי, זה היה פעם ראשונה שנתקלתי באותו מין שאינו במינו בעצם, כן? ישב אחד גדול עם שווארב כזה, ואני ילד קטן עם מכנסיים קצרים כאלה, רואים סרט, זה היה פלאש גורדון. 36 מערעות. אני יושב ואני פתאום אני רואה טרח יד פה על הזה. רואה את היד, אני נשאר ככה. שעה, לא ראיתי את הסרט, לא הבנתי, ולא זזתי. פתאום הייתה הפסקה, תשמעו איזה פחד. ואני אומר לו, אני מוכרח ללכת כי יש שם עוד ילד והוא חבר שלי, ואני צריך לדבר איתו, אבל אחר כך אני אולי אחזור. פעם היו עוד סיפורים בירושלים, זה היה בדיוק בכיכר, בהצטלבות, פה, בהצטלבות הגדולה של אורשלים.
ואז היו מסעיות אינטרנשיונל אדומות שהיו באות מאיראק ומביאות דגים. דגים. דגים מאיראק אינטרנשיונל. ופעם אחת בדיוק נעצר שם מסעית, ואנחנו עומדים לחפשות, יושב שם נהג גדול כזה, עיראקי, עם שווארב גדול כזה, מסתכל עליי, עושה ככה. הוא אומר לי, יא וולד! אנחנו מסתכלים עליו. בגדתי שמען על סינמה בקשטריק שוקולטה. וואלי, כלם מסבוט, עכשיו נזכרתי בי. אני רוצה להפסיק את הבדיחות. ולדבר. בואו נדבר ברצינות. דן, אתה יכול לדבר על זה ברצינות. לא ברצינות, אני יודע שאני בחיים שלי לא הייתי מסוגל, פעם כשהיו התוכניות של שלושה בסירה אחת, ושני קטעים שדי הצליחו, אחד זה היה הספד והשני זה היה מכתב הנהגים, אני לא הייתי מסוגל בחיים שלי לכתוב את הקטעים האלה אם לא הייתי מכיר את אברהם, אם לא הייתי שומע את המבנה של המשפטים שלו, את סוג ההומור שלו. אני, כשכתבתי את זה, אני חשבתי שהוא מדבר את זה, לא ייתכן אדם אחר שיגיד את הדברים. הדיבוק נכנס בו. ממש, ממש. אתה אמרת שההומור שלנו הישראלי ניזון הרבה מהסיפורים של אברהם, הלוואי זה היה באמת כך, הלוואי וההומור המצוי היום בישראל היה באותה רמה, עם שורשים כאלה, עם חוכמה כזאת, חוכמת חיים כזאת, כמו של סורמלו. אבל סורמלו זו שאיפה שלנו להגיע אליו. אני חושבת שנניח אני עוסקת בחיקויים, אז הרבה פעמים מי שמחכים אותו בסופו של יום יוצא נלעג מעט, או מי שאתה מצטט בפולקלור וחוזר עליו, יש משהו שטיפה ביזית אותו, התנסית. סורמלו תמיד נשאר מעלינו. סורמלו, אי אפשר להתקרב אפילו אליו. אתה מנסה להתקרב אליו, אתה מנסה להיות אותנטי כמוהו. הוא תמיד מכובד ותמיד יש יראה בפניו, וזה תמיד היה. גם בזמן הנשפים וגם שבזמן שסורמלו שתה והשקע אחרים, סורמלו נשאר מכובד, סורמלו היה איש שנתן את הטון, ואתה היית לידו כל זמן שהוא רצה אותך. ברגע שסורמלו רצה להתפטר ממך זה היה כערף עין. וסורמלו ניתן היה לציטוט, גם כן, עד גבול מסוים. ואני חושבת שקשה היום למצוא אדם כמו סורמלו, קשה היום למצוא, מפני שאנשים לא חיים עם ניסיון חיים כזה יותר. אנחנו לא הגזמנו. אין להם אפשרות, אין היום אפשרות לבטלה מעמיקה כזאת, כמו שסורמלו. אין, קצב החיים היום לא נותן את האפשרות לעמוד מבחוץ, לראות את הדברים, ולתת לכזה מין סרט של חיים לעבור ולקחת חלק ולא לקחת חלק כמו שעשה סורמלו. ולכן זה לא יכול לחזור על עצמו יותר. ובכלל... הטלוויזיה כשהיא מגיעה לעשות סרט על מישהו, היא מחכה שהוא יהיה צרוד. שהוא ממש לא יוכל לדבר, אז פונים אליו. אבל אנחנו, הטלוויזיה כבר 10 שנים בתוכנו. מתי הם מגיעים לסורמלו שיודעים ש... הוא צרוד? נעשה עליו תוכנית. גם הגיעו אליך. יש מה הסיפור הקלאסי כשאברהם היה נהג, שהיה לו אוטו, לא, היה זמן מסוים שהוא היה גם נהג של אמבולנס, היו שני אמבולנסים בירושלים. זאת אומרת, היה אמבולנס אחד ואברהם היה עובד נהג טקסי שלפעמים קראו לו באופן דחוף להוביל את אחד הפצועים או משהו לבית חולים. אז ישנו סיפור שוודאי כולכם כבר מכירים אותו, הוא היה עומד שם למעלה בבן יהודה, ובא אחד מה, תיקח אותי לשטראוס, אני מרגיש רמון. ומה, יאללה, תיכנס. יוצא החוצה עם המנואלה, מתחיל לעבוד, לא נדלק, אתה יודע מה, טוב, נכנס פנימה, מנסה להדליק בירידה בבן יהודה, מגיע עד כיכר ציון, לא נדלק. מגיע לכיכר ציון, אומר לו, תצא החוצה רגע, תצא, תדחוף. אומר לו, מה, מה לדחוף? אני תקף מתעלף, הוא אומר. אין לך, אין לי כוח בכלל, אז הוא אומר לי, אין לך כוח, אל תזמין אמבולנס, ואחרי דין הקטן. העיקר, בסוף הוא מסיים את הסיפור מאוד, ככה הוא דחף אותי, דחף לי את האוטו, את כל העלייה, עד שטראוס, הורדתי לו 20 גרוש, תעייף בסיפור. אני יש לי סיפור בנוגע לשעון. פעם, בן אדם בא אל אברהם בנוכחותי ושאל אותו, סורמלו, מה השעה? אמר לו, סורמלו, השעה 6.
אמר לו בדיוק, אמר לו בדיוק, אני אכפת לי עוד חודש, פחות חודש. בהזדמנות הזאת, סורמן לא סיפר שכשהוא היה קטן, איפה היחס הזה? כשהוא היה קטן אצלם בבית לא היה שעון. אבא שלו היה שולח אותו לדואר, לראות מה השעה. עכשיו לשם הוא היה רץ מן הסתירה שהיה מקבל קודם, לבל לשכח. בדרך בחזרה היה משחק עג'ו עם ילדים, פה גולדו, פה שם היה חוזר הביתה, אומר לו אבא שלו, נו, אומר לו היה 6:15. זה היה השעה. הוא הגיע, בגיל 14 הגיע מהארץ, בא לפתח תקווה, איזה פרנסה, מה הוא יכל לעשות? אמרו לו, נעשה תה, ואתה תעבור בשוק, אצל הערבים בפתח תקווה, תמכור כוס תה. כן, גם אצל הערבים. הסיפור, אני יכול לתקן? כל הזמן אפשר לתקן. בבקשה. הסיפור הוא שהלכו לחפש פרנסה, והיה פרסי אחד שהיה מוכר תה. נכון. עבודה שלו, מתחת לחדר מדרגות, הוא היה מוכר תה. ולקחו ממנו את העסק, והחליטו שימכרו תה. כן. טוב, אתה רוצה להמשיך כאן? כן, כן, אני זוכר את זה. אתה רוצה להמשיך כאן? אז הוא היה עובר עם מגש. היה ילד. ילד היה. 10 כוסות, 20 כוסות על המגש הזה, עובר לכל אחד אצל ערבי, אומר... משחקים שם שש בקפה. כן, שש בקפה, אומר, שי, אף אחד לא רוצה. שי, אף אחד. הוא אומר, ואיך רבינו, לחזור הביתה עם 20 כוסות תה ככה. מה אתה עושה עם התה הזה? העיקר, הוא תפס פטנט, זה מחרת, הוא בא, כוס חזק, תקיל, אתה יודע, טוב מאוד, עם ננה, עובר בשוק, ניגש לזה הראשון שמשחק שש בש. הוא אומר לו, שי, אמר לו, וואלה, קרוב, תפס את התה, הכנס לו לפנים, תה רותח, צעקות, כמו, כולם, אתה יודע, מאומה, קראו למשטרה. למחרת, הוא אומר, באתי עם כוס תה, רק עשיתי ככה, שי, כולם אומרים, תביין. הוא אומר, זה הפך לסמל המסחרי שלי, שי. עכשיו הסיפור, איך הוא נפטר מהעסק הזה? אתה מכיר איך הוא נפטר מהעסק? לא. ובכן הוא קיבל את העסק מפרסי והוא הצליח למכור אותו לפרסי. יום אחד אברהם החליט שזה נמאס לו העניין של התה, והוא ראה פרסי אחד עולה חדש, מסתובב הרבה על יד התה שלו, מתעניין יעני בזה. מיד הוא לקח את הילד שעבד אצלו, ואמר לו, לך תביא 20 תה לשם ו-10 תה לשם. והוא אמר, לא יזמין, אמר לו, לך כבר. הילד יוצא דחוף עם התה, שופך את התה מאחורי הפינה וחוזר, עוד 30 תה, עוד 40 תה. והפרסי השתגע. למחרת הוא בא, אומר לו, תמכור לי את העסק, אומר לו, לך, עד שבניתי את העסק הזה. 50 תה לפה, 60 תה לשם, 12 לכאן. בקיצור, גמרו ביזנס עם הפרסי, מאז אברהם אומר שלמחרת הוא בא הסתובב שם, הפרסי אומר לו 60, איפה אחד? דרך אגב, אברהם אמר הרבה פעמים, לכתוב הוא לא יודע, אבל על סעיף 6 לא חותם. ישבנו פעם בעין הוד יחד איתו, והיה בן של איזה חברים, והוא... שאל אותו, מה אתה עושה? אז הוא אמר לו שהוא לומד באוניברסיטה. אז הוא אמר, בוא אני אספר לך סיפור. הוא אומר, בירושלים היה בן אדם אחד, שמו היה משה. יום אחד, הבן אדם הזה שומע בבוקר, אחד צועק, משה, משה, משה. פותח את החלון, אין אף אחד. עוד פעם, משה, משה, אין אף אחד. יורד למטה, שומע, משה. מי הוא רואה? הוא רואה את החמור עם עגלה של הקרח. הוא ניגש לחמור, הוא אומר, תגיד, אתה קראת לי? החמור אומר לו, כן. מה אתה רוצה? הוא אומר, אתה מכיר אותי, כל יום אנחנו מביאים לך פה קרח, תגיד לבעל הבית שלי, תראה משהו מעמיס עליי, יש לי פצעים וקשה לי וזה. אז הוא אומר לו, שלא ירביץ לי, הוא אומר לו, וואלה בחייך, אתה מעשה פלא, אתה חמור שאתה יודע לדבר, הוא אומר, כן. הוא אומר, אז אני אגיד את זה לבעל הבית שלך, הוא אומר, חס ושלום, הוא גם יגיד לי לצעוק, קרח, קרח, קרח. ככה, אז הגיע הזמן לסיפור על החמור שאברהם סורמל לו הרג ברסיה. לא, כי אתה עברת את זה ככה. כן, אבל זה סיפור. זה חלוק. מקסים. זה היה לפני שנים רבות. סורמל לו אהב, בין היתר, הוא אהב גם לשחק צ'יקט מדי פעם בפעם. חזר לילה אחרי... בעוונותינו. כן, בעוונותינו. אחר כך אתה תספר שהוא היה מצלצל ל3 חברות. כן, רגע. העיקר, חזר אחרי לילה של משחק רציני מאוד. של צ'יקט בוואדי ג'וז, והולך לו מסטול קצת מהערק ששתו שם, עובר בעיר העתיקה, סמטה צרה, בא מולו חמור, והמחמר מאחוריו. הוא רואה, הוא לא יכול לעבור, לא ימינה ולא שמאלה, אז הוא צועק למחמר,
תיקח את החמור, והוא אומר לו, וואלה, כרוך, ופה אני יודע, בן מוות או משהו כזה. סולומן לא התרגז, תפס את החמור בשתי אוזניים, תן לו רסיעה אחת, החמור צנח, ומת. בינתיים קראו לתגבורת ממגרש הרוסים, באו עוד סרג'נט אחד עם עוד שישה ומנסים להתקרב אליו ולקחת אותו למשטרה. אז אברהם אומר, אל תגעו, וואלק, לא להתקרב, תבוא עכשיו, נעשה חקירה, נרשום, נשלח אותך הביתה. הוא אומר, תביאו שוטר יהודי, תביאו שוטר יהודי, הוא ייקח אותי. מי הביאו? היה שבילי אחד, שוטר פשוט הביאו אותו, הוא אומר לו, תיקח אותי באצבע הקטנה. אבל הוא מושיט לו את האצבע הקטנה, הוא עושה, אוח, אתה יודע, והולך אחריו, הוא אומר, יהודי ייקח אותי. הולכים למגרש הרוסים והשוטרים הסתלקו. בדרך הוא אומר, תשמע, אנחנו נגיע עכשיו למגרש הרוסים, יכניסו אותי בבית סוהר, בואו נשתה איזה ערק קטן. בדרך נאכל איזה קבב קטן. השבילי הזה אומר לו, בחייך אנחנו מוכרחים להגיע למשטרה, בסוף יאסרו גם אותי. אומר, תראה, אם אתה מדבר הרבה, אני בכלל לא הולך. אגב, נכנסו לטורקי, שמו בקבוק ערק ואוכל, ופה תוך חצי שעה, שעה, גמרו שני בקבוקים, שניהם שטויים לגמרי. באים מחובקים לתחנת המשטרה. באים שניהם מחובקים, שרים, שירים גרוזינים, אתה יודע, הכניסו את שניהם באותו טעם. הלכתי איתו, והיו שם תיירות, ולפנינו הלכה איזה תיירת צרפתייה. נגיד שוודית. לא, צרפתייה יפהפייה, ואנחנו הולכים אחריה, ואני אומר לו, וואלה, איזה ריח. איזה ריח, הוא אומר לי, מה אתה רוצה, מה היא אוכלת, מה אנחנו אוכלים? אני אספר סיפור. אברהם מספר שיום אחד הוא מסתובב בירושלים. זה לצחוק עד הסוף. תגמור לצחוק. הוא עומד בלש בוץ בו, והאפיקר ציון, הוא רואה משפחת ולרו. כל המכובדים האלה מלובשים יפה. הוא היה קונסול ולרו. כן. עכשיו בראש הולך אחד עם קר, עם המדליות ועם החרב שלו. כן. ואחד אמר לו, אלה הספרדים, בבית הקברות אחרי שקוברים את המת, הם זורקים כסף על הקבר. הוא אמר, בוא נלך, נעזוב את הכסף. באו לשם, אין כסף, אין שום דבר. הלכו אחרי הלוויה הזאת בחזרה. הוא הלך על הבית שלו. בבית, כן. יושבים כולם מסביב, נכון. יפה. ממול התמונה, נכון. אמרו, זה המת. נכנס לפנים, אבא! כל הירשים אמרו לו, תיקח כסף, רציתי לנו. ולרו היה... הראו לו בהתחלה שתי מטבעות זהב, הוא אמר, אבא! שלוש מטבעות, אבא! עד שלא שמו לו חמש מטבעות, הוא לא הפסיק לצעוק. ולרו... הוא זה שאמר, איפה כל אלה שאמרו לא לשתות? כן, כן. לא לאכול, לא לעשן. לא לעשן, איפה הם? איפה הם? לא רואים אותם בזמן האחרון. דרך אגב, סורמלי אמר לו פעם שכל האשכנזים הם צנחנים. למה על זה כתוב בעיתון צנח? האור צנח, וואלה אשכנזים צורכים, הוא אומר ספרד. הוא אומר גרוזיני, עד שמת לוקח איתו קודם את כל המשפחה. עכשיו בקשר למתים. ביום אחד הזמינו אותו מסור בחר, איזה משפחה מת להם, אחתיאר אחד, ארון מתים. הוא אומר... זה בית סחור. כן, בית סחור. למה נוצרים קוראים בארץ? כן, בקיצור, הגיעו לנגר והזמינו את המידות, נתנו לו את המידות ואת הפסון, את התחריטים גם כן, איך לחרות עליו, מכובד. והם בינתיים הלכו לבלה. הלכו לבלות שם באיזה בית מרזח, הפכו כמה בקבוקים. חמרה, הפכו כמה בקבוקים לפנות ערב, ככה ניגשים לנגר. הא, אומר חבר, מוכן. הנוצרי הזה שם 10 לירות. וואלה, וזה שווה 8.5. בעיר העתיקה לך תפרוט לפנות ערב, אז 10 לירות. אין פרטה, יש פרטה. אומר שר, עומד לו, לא נוצרי, אתה יודע מה, אתה משפחה גדולה, בוא נזמין עוד ארון לילד גם, כן. לא, הוא אמר לו, קח בתור עודף ארון קטן להם. אז לקחו, וואלה, באנו על יד הכפר, מעמיד את הטקסי למעלה, אומר, הנוצרי שם על הראש את הארון הגדול, ואני את הארון הקטן.
ואנחנו נכנסים לכפר, מתנדנדים, ואחרינו התחילו אבנים, אבו קום, אבו, אבו קום. הוא אומר, אני איכשהו ברחתי, מה נגמר עם הנוצרי, אני לא יודע. בא שייח ערבי, אומרים לו, במשפחה מת אחד, תבוא תספיד אותו. הוא בא כולו מלא כבוד, יראת כבוד, מכבדים אותו, ושומעים את מוצא פיו, מה יגיד? אומר, ג'יבו לי אישי נאכול, תביאו לי משהו לאכול. מביאים לו, מביאים לו. שורב, שתייה, מביאים לו שתייה. הוא אומר את האוכל, עושה כמה, כן? אומר, ג'יבוני סנדוק, תביאו ארגז. שם את הארגז, עולה על הארגז ואומר, יא אחוון, אחים, לו כאנו בחור, כונן נשרבון. אם היו ימים, היינו שותים אותם. לו כאנו ג'בל, כונן נחרק הום. אם היו הרים, היינו מזיזים אותם. בס אל מאות, כס אוכת אל מאות. אני עצמי לא ראיתי אותו זה שנתיים, אך כשאני פוגש באחד הירושלמים ומזכירים את שמו, אני רואה אותו מיד בחליפה קאה, בעלת פסים לבנים ודקיקים לאורכה, וסט מכופתר, עניבה אדומה קשורה קשר קטן והדוק, ומגבעת בורסלינו חומה והדורה, והנעליים מבריקות למשעי, וטבעת זהב עבה על זרת יד ימינו, גופו מרובע וכתפיו רחבות, שרשרת שעון הכיס מטלטלת כלילות על גריסו המוצקיו. אני רואה את החיוך הממזרי בעיניו הקטנות, את הלסתות המרובעות בפניו הטטרים, אפו הנשרי, אורפו הרחב וסנטרו השלוח קדימה בגאווה וביטחון. תבוא תשב תשתה נדבר משהו. וברגע שאנו מתיישבים, מעמיד בעל המסעדה בקבוק וויסקי על השולחן השיש, ומבלי שסורמל לא יזמין, מביאים לו מגש גדול של מיקס טגריל בקיצוצי באדונס, וראש חסה ערבית צעירה ורחוצה, וצלחת צ'יפס, ועגבנייה חתוכה טרנש, ובצלצלים ירוקים, וצלוחית חמוצים, ולפת וזיתים.